מעולה. טוב, אז נתחיל בשמות מוזרים שיש בתנך דווקא אני רוצה לדבר. חולדה, הנביאה. יש אכבר ויש את חמור ושפן. איך חולדה? מי... מן דחר שמה, מי קורא לבת שלו חולדה? את הנביאה. או שזה משהו אחר. חולדה. כן, אבל איך זה קורה שאכבר? אנחנו לא יכולים לדעת שזה פעם משהו... פעם חולדה היה משהו חיובי? זאת אומרת, מה עבר להם? פחות מפחיד כנראה. חולדה. אין ספק. כי הם חיו עם גם כולה. חמור לא נראה איזשהו... לא, חמור אני יכול להבין. כל הרעיון של חמור הוא חיה טיפשה ואיזה חמור אתה... זה דברים חדשים, זה לא... אנחנו מדברים על תקופה של דברים האלה, לא הייתה המשמעות שלהם. השמות הכי מוזרים והכי מצחיקים, אין לי כאן את הרשימה, זה כמובן עולי בית שני, עולי עזרה ונחמיה, ששם יש רשימה של שמות, איך אומרים, אללה יוסטור, כל הבקבוקייה וכל מיני כאלה שמות מוזרים ומצחיקים, זה ממש... יש אלפי שמות בתנך, אלפי, 93% גברים, 7% נשים. אנחנו נתייחס לזה בהמשך, כי זה חשוב לעברית, לשמות של ימינו. רוב השמות לא בשימוש, הם לא נקלטו, הם נראים מוזרים מדי, הם לא מתחברים לכלום. אז רגע, אז בוא נדבר, איך...